שלום לכולם, אני יוסי הכבאי. רואים את הקסדה האדומה שלי ואת המעיל המיוחד? התפקיד שלי הוא לעזור לכולם להרגיש בטוחים ומוגנים. והיום אני רוצה לספר לכם על מקום חשוב מאוד שיכול לעזור לכם כשאתם לא מרגישים כל כך טוב. קוראים לו מיון ילדים. לפעמים אנחנו מרגישים לא טוב, או שמקבלים מכה כואבת, כמו שנופלים מאופניים. במצבים כאלה, ההורים לוקחים אתכם למיון ילדים, בבית חולים. אל דאגה, אני פה כדי להסביר לכם שזה מקום עם המון אנשים טובים שרוצים לעזור לכם להרגיש טוב ומהר. אז מה קורה כשמגיעים? קודם כל, ניגשים לדלפק הקבלה ונספר מה קרה. אחר כך ייתכן שתצטרכו לחכות קצת. בדיוק כמו שאתם מחכים לתור למגלשה בגן השעשועים. למה מחכים? כי יש ילדים אחרים שהגיעו לפניכם וצריך לעזור גם להם. כשתורכם מגיע, אחות או רופא יקראו לכם להיכנס לחדר בדיקה. האחות תמדוד לכם חום ותשאל איך אתם מרגישים. אחר כך יגיע רופא. הרופאים והאחיות לבושים בחלוקים בהירים. לפעמים עושים עוד בדיקות. למשל, תפתחו פה גדול כדי שהרופא יראה את הגרון, יקשיבו ללב ולריאות עם מכשיר קטן, או ייגעו בעדינות עם הידיים איפה שכואב. כל הבדיקות האלה הן כדי להבין הכי טוב איך לעזור לכם. אחרי הבדיקה, הרופא יסביר להורים מה צריך לעשות. אולי תקבלו תרופה שתוריד את החום, אולי חבישה לפצע, או אפילו צילום, כדי לראות אם משהו נשבר. כל מה שהם עושים זה אך ורק כדי שתחזרו להרגיש חזקים ובריאים. הרבה ילדים הולכים הביתה אחרי כמה שעות, אבל לפעמים צריך להישאר קצת יותר, כדי שתוכלו לקבל את הטיפול הטוב ביותר. זכרו, מיון ילדים הוא מקום שנועד לעזור. זה בסדר גמור לפחד קצת, אבל תדעו שכולם שם רוצים רק שתחייכו ותרגישו שוב כמו יוסי הכבאי, חזקים ובטוחים. תהיו אמיצים, אני גאה בכם. Super Tools, Super Kids.